Gravar. שורה שנייה. ובלעדי מחשב את התשובה, מנוחתה וביטחונה, לא יוכל אדם למצוא מנוח, בחיים הרוחניים לא יוכלו להתפתח בעולם. זה למדנו. החוש המוסרי תובע מאדם את הצדק והטוב, את השלמות, השלמות המוסרית, כמה רחוקה היא מאדם להגשימה בפועל, וכמה כוחו חלש לכוון מעשיו אל התואר של אידאל הצדק הגמור. איך ישאף אל מה שאיננו ביכולתו בכלל. יש סתירה בין המציאות לבין התביעה הפנימית הנשמתית. החוש המוסרי תובע מהאדם. יש לאדם חושים. יש חושים, חוש הראייה, חוש השנייה, ויש גם חוש מוסר. יש חושים רוחניים טבעיים. ספר הכוזרי, דבר על חוש האמונה. החושים האלה טבועים באדם על ידי נשמתו. חמשת החושים טבועים בגוף. אגב, אין חמישה חושים, יש 20 חושים. אבל אריסטו אמר 5, אז לא, אז התרגלו. כל פנים, החושים האלה באים מצד הגוף, והחוש המוסרי בא מצד הנשמה. שמה תאמרו, אבל יש אנשים בלי חוש מוסרי. נכון. איבדו. כלומר שאדם יכול לאבד את השמיעה, יכול לאבד את הראייה. מי שיש לו מחלה קורונה, מאבד את חוש הראייה וחוש הטעם. יכול להיות. זה מחלה. אבל המצב, אבל, זה לא ככה, כל המין האנושי לא חולה. יכול לקרות. דור המבול. או לגבי עם ישראל, חורבן בית ראשון. חורבן בית שני, יכול להיות. אבל בחשבון ארוך זה לא ככה. אז יש חוש מוסרי שטובע מאדם להיות מוסרי. מצד שני, המציאות מאוד מסובכת. אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יעשה טוב. אז מה יהיה? למעלה. הוא עלול להגיע לידי מסקנה שמה שהחוש המוסרי תובע זה חלום באספמיה, לא ריאלי. החוש המוסרי תובע מאדם את הצדק והטוב. המילה הצדק פה זה לא מה שנקרא יום צדק. היום צדק, יש צדק חלוקתי, צדק סוציאלי, שלא כולם יהיו אותו דבר. יש צדק משפטי, תשלם לי מה שחייב לי, או, יש משפט עושה צדק. יש צדק חלוקתי, יש עוד סוגים של סדר.
פה מן הצדק, הכוונה, צדקות. צדקתך, צדק לעולם וכו'. זה מובן של צדק כאן. צדקות, מוסריות וכו' וכו'. את השלמות. החוש המוסרי רוצה שאדם יהיה שלם. אבל השלימות המוסרית, כמה רחוקה מאדם נגשימה בפועל. זה לא שאדם לא יכול להיות מוסרי. הוא יכול, אבל שלימות מוסרית זה לא פשוט. זה בלתי אפשרי. מה אדם יכול להיות שלם? שלם זה לא מושג אנושי. שלם זה מושג אלוקי. מושג אנושי, השתלמות. מושג אלוקי, שלמות. אבל אדם יש לו תביעה שלמות. וכמה להגשימה בפועל. אדם יכול לשאוף אל השלמות, להשתוקק אל השלמות, אבל להגשים את השלמות. רחוק. ואמרנו בלתי אפשרי. אבל כרגע רחוק. וכמה כוחו חלש. וכוון מעשיו אל התואר של האידיאל, של אידיאל הצדק הגמור. הוא לא מצליח, הוא חלש. אז מה יהיה? אנחנו לא מצדיקים. אנחנו מציינים עובדה, הוא חלש. ואיך יישב אל מה שאין יכולתו כלל? מי ששואב אל דבר בלתי אפשרי, איך כתוב? תוחלת ממושכה, ממושכה מחל הלב. שאיפות בלתי אפשריות, התוצאה היא מחלת לב. משבר, דיכאון, ייאוש. אז מה נעשה? אז נוותר. לא צריך כל הדברים האלה, זה סתם המצאות. נמציא תיאוריות אחרות. עכשיו כל מותרים לה, כל שחויים לה. נמציא תיאוריות שנותנות לגיטימציה לכל רשע ולכל פשע. לא היה. בכל ההיסטוריה האנושית, חטא ופשע שלא באו פילוסופים והצדיקו אותו מבני הפילוסופים. הראשון, נמרוד. שצד את הבריאות, צייד, צייד, מרמה. לא, זה בסדר. מה הבעיה לגנוב? זה חלוקה חוזרת, מה יש? מה הבעיה להתרתן איש עם איש? אני נגד ניסוי מעורבים, זה לא צנוע. כל דבר אפשר למצוא לו עטיפה צודקת. כי אדם מתייאש. אז מה הפתרון? לזאת התשובה היא טבעית לאדם. והיא משלימה פה. כלומר, אל תגיד שהתשובה באה דיעבד. אסור לחטוא, אם חטאת, כיבוי שריפות. לא. זה ידוע מראש שזה מה שיקרה. לכן התשובה קדמה לעולם. זה ידוע מראש לריבונו של עולם, שיש מתח בין היכולת של האדם ובין התביעה הפנימית של האדם. לכן יש תשובה. התשובה היא, והיא משלימה את האדם. מה, אז בגלל שיש תשובה מותר לחתור? לא אמרנו מותר לחתור. באיגרת אחת הרב מסביר. האדם לא נברא בצורה כזאת שלא יחטא לעולם. הוא נברא עם עלילות לחטא. אבל יש נדר. לך התחילה, הוא צריך לנקוט בכל אמצעי הזהירות האפשריים שלא יחטא. דווקא מה שנקרא בספר מסעת ישרי מידת הזהירות. וגם הזריזות כמובן. אבל אם הוא בכל זאת חטא,
אז יעשה תשובה. לך התחילה תורה, דיעבד תשובה. אבל הדיעבד הזה הוא ידוע מראש, אין מה לעשות. אתה צריך לאכול ואתה צריך ללכת לשירותים. אולי אוכל אוכל בלי פסולת? אין! המן היה כזה, אבל עכשיו זה לא מן. יש פסולת. אם האדם עלול תמיד למכשול. האדם הראשון היה במדרגה עליונה של נבואה יותר ממשה רבי. היו לו כל המעלות וכל השלמויות חוץ מאחת. עלילות לחטוא. הוא היה עלול לחטוא. ובסוף הוא חטא. אם הוא לא עלול לחטוא, אז זה לא אדם. אז זה מלאך. אם האדם עלול תמיד למכשול. כל רגע ורגע הוא עלול לגשר. אסור לו להירדם בשמירה השנייה אחת. אז למי הוא נרדם? להיות פוגעים בצדק ובמוסר. כבר אמרנו שצדק הכוונה צדקות. כן? יש חטאים שאדם לא יכול לא לחטוא. ודאי שהוא יכול לא לחטוא. זה הוא יכול לא לחטוא, הוא חייב לא לחטוא, אבל בפועל הוא חוטא. המציאות, כמו שאני אומר לבחורה, אני מכירה בחור, יש לו חסרונות כאלה וכאלה. יש לו מעלות, כן. יש לו חסרונות, כן. אדם נדון הגירוב. אולי הוא ישתנה, הוא לא ישתנה, נקודה. אנשים אינם משתנים. אנשים חייבים להשתנות. אנשים יכולים להשתנות. אבל בפועל הם לא משתנים. חוץ מכמובן, יחידים וצדיקים ותלמידי ישיבות שמשתנים. כי יש להם קישור לתלמידי החכמים וכו'. אבל על פי רוב אדם לא משתנה. אם הוא נודניק בצעירותו, יהיה סופר נודניק בזקנותו. אם הוא חרוץ בצעירותו, יהיה עוד יותר חרוץ. וכן הלאה. אז יש מבחן המציאות. במציאות זה לא כך. אנשים נכשלים וחוטאים. עכשיו, אין אדם צדיק בארץ שלא עושה חטא. זה אין נכון. גם סנהדרין יכול לחטוא. ולטעות, וגם משה רבינו טעה שלוש בנים. אבל זה נדיר שבנדירים, וזה לא העיקר. אבל אנשים רגילים, נכשלים הרבה יותר. אבל אין זה פוגם את שלמותו. אבל זה לא פוגם את שלמותו, אבל זה פוגם, לכאורה. הרי הוא חוטא ופושע, אז הוא יכול להיות שלם. תשובה. מאחר שעיקר יסוד השלמות שלו היא האריגה והחפץ הקבוע אל השלמות. כלומר, יש שני סוגי מצבים. יש דבר שיש לך ויש דבר שאתה אורג אליו. אתה רוצה, אתה חפץ, באמת חפץ. לא אומר הייתי רוצה לרצות, לא הייתי יכול לרצות. לא. הוא באמת רוצה, הוא באמת מתגעגע. זה באמת משמח אותו, וזה מעציב אותו. זה החיים שלו. אז, פה יש חידוש. דבר שאדם הורג לו, זה שלא מבחינה מסוימת. זה לא פותר מלהגיע אליו המדור, ממש, אבל זה גם. הרב חרלב אמר, אבל פי שהרב קוק חולק על זה, הוא אמר, הציפייה לישועה זה יותר מהישועה. לא,
הישועה זה יותר מהציפייה לישועה. אבל הציפייה לישועה היא דבר גדול. הרי אין לנו ישועה, מה נעשה? 2000 שנות גלות. אבל יש ציפייה לישועה. לכן, והאירוסין, יש צד שזה יותר מהנישואין. כי הרי הבעל נשאר נשואה חייב חנק, והאישה מאורסה חייב סקילה. יותר חמור. כי הנישואין זה בפועל. האירוסין זה ההריגה אפילו. השאיפה אפילו. אמר רבן שם טוב. איפה שרצונו של אדם נמצא, שם הוא נמצא. אמור לי מה אתה רוצה בחיים, אמור לך מי אתה ומה אתה. לכן, אדם ששואף לשלמות, יש לו בחינה מסוימת שלו. פחות הוא שואף. אדם שעושה עבירות, הוא מצטער. אז תפסיק לעשות עבירות, בינתיים אני מצטער. זה כבר חצי מלאכה. אם כן יש פער בין השאיפה לבין המציאות, והפער נסגר על ידי התשוקה. תשוקה להדביק בין המציאות אל השאיפה. ואיך קוראים לתשוקה הזאת? והחפץ הזה הוא יסוד התשובה. זה התשובה. התשובה זאת, זה הגעגוע לסגור את הפער. הרצון לסגור את הפער, השאיפה לסגור את הפער. והעמל התמידי לסגור את הפער. זה התשובה. כלומר, התשובה מאפשרת חיים של טוב, של צדק, של יושר, של אמת. שהיא מנצחת תמיד על דרכו בחיים ומשלימתו באמת. כל הזמן, כל החיים, אדם חי מהתשוקה הזאת, מהתשובה הזאת. כלומר, סיכום הפסקה, השלמות בשבילי, זה אדם, לא בשביל רבון השלם. השלמות היא אצלנו, ההריגה היא השלמות. זה השלמות, ההריגה היא השלמות. הריגה רצית. כי מהות ריבונו של עולם זה השלמות. ומהות האדם זה ההשתנות. אז אין לנו שלמות. זה השלמות שלנו. ההשתנות. איך התלמיד הזה בכיתה ג' מושלם. מה זה מושלם? מה הוא יודע כבר? הוא עושה כל מה שהוא יכול. זה מושלם. פסקה ו-1 כוכבית. אותו נושא. פה שיש כוכבית, זה פסקאות שנתווספו יותר מאוחר באותו נושא. זה לא נמצא בכל האוצר. התשובה קדמה לעולם. ולפיכך קדחה כתוב הגמרא. ולפיכך היא יסוד העולם. אמרנו כבר קודם, זה לא שאדם חוטא, טוב, כיבוי שריפות תשובה. מראש העולם מתוכנן על יסוד התשובה. אתה קונה ארון מפורק וחלקים להרכבה עצמי. אתה אומר בחנות פותח את החבילה, זה ארון מפורק. יש בפני דף הוראות איך להרכיב. טוב, בסדר. עשיתם תשובה. לא, זה מתוכנן מראש. לא, קבע עצמי.
העולם מתוכנן מראש, שהוא לא נברא שלם, הוא נברא חסר, עם הריגה לשלמות, שאיפה לשלמות. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, היה יכול לברוא עולם שלם? בוודאי. הוא גם ברא מלאכים שלמים, אבל הוא לא רצה. הוא ברא עולם חסר. אומר הרמח"ל, הוא מגבה בספר דעת תמונות, הוא ברא עולם ירוד בצורה מרבית. אם היה יותר ירוד מזה, כבר אי אפשר לטפס. החתול יכול לטפס, לעשות תשובה, אבל לא. יותר מדי ירוד. אבל האדם הוא יכול. הוא בתחתית השפל האפשרי, שעדיין אפשר לטפס. האדם הזה הוא חולה, הוא יכול להתרפא. זה הוא חולה, לא. אין פה מה לעשות. חולה סופי. אז ריבונו של עולם לא ברא עולם שלם, אלא עולם משתלם. או כלשון המהר"ל, מתנועעה אל השני. כן? כתבורו מושלם. מה? מושלם או משתלם? קדוש ברוך הוא מושלם. הקושיה היא הפוכה. אנחנו משתלמים. אז אין לנו שלמות. זה השלמות שלנו שאנחנו משתלמים. הקדוש ברוך הוא שלם. אז אין לו מידת ההשתלמות, שהיא מידה גדולה מאוד. אין לו מידת ההשתלמות. הוא ככה לילה דורך על המקום. תשובה, יש לו מידת ההשתלמות. אבל איך יש לו מידת ההשתלמות אם הוא שלם? יש לו מידת ההשתלמות בצורה של שלמות. הבנתם? לא. ברוך השם שלא הבנתם. כי לא דרככם דרכיים למחשבותיי, מחשבותיכם לא יודעים ולא עושים. מי שייתן שיבין דברים על הקדוש ברוך הוא, הוא עובד עבודה זרה. אני שמח לראות שאתם לא עובדים עבודה זרה. זאת אומרת, כל התחום, כל המידות הטובות שלנו, יש לקדוש ברוך הוא. כי זה לא יכול להיות שיחסר לו. אבל בצורה אחרת. האם הקדוש ברוך הוא עושה תשובה? עושה תשובה. עושה תשובה בצורה אחרת. לא התשובה שלה. גם אצלנו יש פעמים דבר כזה. אמר רבי נחמן, כל יום אני נופל וכל יום אני קם מחדש. לא נתבלבל. הנפילות של רבי נחמן הם 1,000 קילומטר מעל העליות שלנו. את עכשיו זה אותו דבר. בצורה אחרת. כותב הרב קוק, כותב מישהו, הרב קוק שווה צ'רניחובסקי. כי צ'רניחובסקי אמר שהוא קרוע. מצד אחד הוא יהודי, מצד שני הוא נשוי עם אישה גויה נוצריה אדוקה. וגם הרב קוק כותב מקום אחד, ליבי קרוע. שניהם קרועים, שניהם אותו דבר. כתב רבין הרב צור. הם לא קרועים על אותו דבר. הוא קרוע בין ישראלית, ישראליות ובין תומה. והרב קוק קרוע בין מדרגות עליונות בקודש, הוא קרוע. כמו שיש תלמיד ישיבה, הוא קבוע. מה אני אלמד היום, עכשיו, איזה רבה שעה, אלמד אמונה או אלמד גמרא, הוא קרוע. זה אותו קרוע, נו באמת. אבל הוא קרוע. ויש בקיבוץ ריב. זה לא יפה. מריבות בקיבוץ. קנו טרקטור חדש. האם הוא ילך למטעים או ילך לפלח? זה מריבה. אבל מריבה זה חברים, הכל לטובת הקיבוץ. הם מתווכחים מה יכניס יותר כסף לקיבוץ. זה לא אותה מריבה. לכן הקדוש ברוך הוא. הרי אנחנו לומדים מידותינו מהקדוש ברוך הוא. כיוון הפוך, לכן כל מידותינו הטובות יש לו. אבל בצורה אחרת. קושיה, אם זה בצורה אחרת, איך אני יכול ללמוד? כן, בתורה, מידותיו של הקדוש ברוך הוא, מתורגמות במושגים שלנו.
הנה, הוא מרחם. מרחם עלינו, יכול להיות. כלומר, הוא מתואר כמונו. נחזור לפה. שלמותם של החיים היא דווקא עם המשך התגלותם על פי טבעם העצמי. זה יסוד גדול. ריבונו של עולם רוצה שנהיה טבעיים. מה זה להיות לא טבעיים? הנוצרים התייאשו במצב שתיארנו קודם. אדם רחוק מן השלימות, ולכן הוא אבוד. אבל אם הנוצרים אידיאליסטים, נפתור את זה על ידי נזירות. זהו. כיוון שהכסף גורם לעבירות, לניבה, זה. נהיה בלי כסף. כיוון שהאוכל גורם, לא נוכל. נוכל על זה, לחם יבש וזה. כיוון שאם אדם ישן, הוא לא קם בבוקר התפילה, נשען על האבן הקר. וכיוון שנישואים או זה, נשים או זה, בלי נשים, לא מתחתנים. כלומר, שלילה מוחלטת של החיים. כדי לא להיכשל. לא, רעיון טוב. תשובה, לא. כי הקדוש הוא רוצה שנתחתן, והוא רוצה שנשען במיטה, כמובן, אם אין לך מיטה, תשען על הרצפה, ותלמד בישיבה. יותר טוב לישון בישיבה, פת במלח תאכל, כל הרב תשען מאשר לישון, אבל הידיעה, אין לנו מיטה. מזרון, מלא בתורה, ארץ זבת חלבות בת, ארץ חידה וסורגן, וזה מרימון, ארץ אשר במסכנות, אוכל בלחם. חיים נעימים. זה אידיאל. אבל הם אמרו לא. כי כל הדברים האלה גוררים לחטא. אז זה טעות כפולה. א', בגלל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שכך. אם זה דיעבד, פת במלח תאכל, זה כל מה שיש לאכול. בישיבה, אז בגלל זה אני אעזוב את הישיבה, לא. אבל אחת תחילה, עדיף שיהיה כל מיני לחמניות שהבאתי הבוקר. שזה עודפים של המאפייה שלי. ובית, כי זה לא פועל. הרבה נזירים היו אנשים מאוד מושחתים. האינקוויזיציה. אתה רק מסתכל בתמונות של כלי עינוי. אתה מתעלה. אנשים כל כך אכזריים. משהו פה לא תקין. הוא מעוצבן, הוא מרוגז, זה, שזה חסר לו, זה חסר לו, אז הוא מתעלל בך. בדודה שלי, יותר גדולה ממני, לא יודע, 5 שנים, מזמן השואה, החביא אותה במנזר. כמובן, היא פחדה פחד מוות, שבאמצע הלילה היא תגיד שמע ישראל, והיא גמורה, נזרקת למחנה השמדה. אף אחד לא ידע שם שהיא יהודיה, חוץ מאם המנזר. אם המנזר הייתה צדיקה, סיכנה את עצמה כדי להציל ילדה. גם היא הייתה הולכת למחנה השמדה. אבל הוא אומר, שר הנזירות. דיברו כל היום על גברים. הוא גבר יפה, הוא יפה אבל שמן, הוא שמן אבל יפה, הוא רזה המכוער, דיברו כל היום על זה. אז אם זה מה שיש לכם בראש, אז למה אתם לא מתחתנות? אכזבות רומנטיות שכל הגברים מושחתים. זה לא נכון, לא כל הגברים מושחתים, רק חלק. איזה חלק? אני לא יודע. אם זה 50%, רבע או 3%. כל היום אוכלות. אוכלות ומשניות, והפה שלהם מסריח שום ובצל. זה נזירות, זה... לא, זה לא... הן לא תפורות בשביל זה. הן המנזר. פעם היה לי חבר, זכרונו לברכה, מהשבט.
היה לו אירוע מוחי, בית חולים הסופני, המכונה בית חולים הצרפתי, נוטרדאם דה פרנס מול שער החדש. הייתי הולך לבקר אותו פעם בשנה. לא הכיר אותי, אבל הייתי לבקר, חבר, נשב. הייתה שם אחות. גרמניה. מסורה מאוד. היא אמרה, זה התיקון שמה שעשה, עשו אבותיי ליהודים. זה חסידת אומות עולם. זה נזירה צדיקה. אבל רובם לא בנויות בשביל זה. גם אצל המוסלמים היו נזירים. אני לא בקיא במוסלמים. גם שם היו נזירים צדיקים. איך אתה יודע? רבינו אברהם בן הרמב״ם בספר המספיק לא בדי השם מזכיר אותם כמה פעמים ואומר, כל הכבוד. איזה ביזיון שאצלנו אין ואצלנו יש. טוב, אי אפשר לספר סיפורים לרבינו אברהם בן הרמב״ם, אז כנראה הם היו נזירים טובים, כמו הסופים. בסדר, אבל זה יוצא מן הכלל. קושיה. גם הרב קוק היה נזיר. בקושי אכל, בקושי ישן, בקושי בגדים. גם הרב צבי היה נזיר. הוא נכנס אצלו הביתה, הכל ישן ומיושן. הייתה ספה אחת. מי שישב בספה באמצע, נפל בחור. הכל ישן, והוא לא רצה. אז אמרו לו, הרב קוק היה מסתגף, הוא אומר, לא. הוא לא היה צריך. אפשר לסגור את הדלת? הוא לא היה צריך את הדברים האלה. זה לא מסגר, זה לא מעניין אותו. טוב לו בלי זה. פעם במילואים החבר'ה אמרו לי, בוא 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 איתנו שם. יש איזה, לבלות, לבלות בפאב. אמרתי, תודה רבה, אני לא יודע. מסכן. הדת שלך אוסרת לך ליהנות מהחיים. אמרתי, לא. יש לי הרבה, אני הרבה יותר נהנה מכם. ממה אתה נהנה? מהספר הזה רמב"ם. תסתכלו ככה. לא הבין איך אפשר ליהנות מזה. אני לא סגפן, אני לא נהנה, מה אני אעשה שם? הרמב"ם זה מעניין, נהנה. על כל פנים, ריבונו של עולם רוצה שנהיה טבעיים. רמב"ם 8 פרקים, פרק ד'. שלילת הסקפנות. כי הקדוש ברוך הוא אומר שם רוצה שנהיה טבעיים. אבל זה בעיה להיות טבעי. מכיוון שהטבע מצד עצמו אינו בעל הסתכלות והבחנה. אבל אם אני טבעי, איך אני יודע שאני עושה טוב? איך אומרים בעברית מדוברת בא לי? בא לי לאכול את זה, בא לי לעשות את זה. ככה זה טבעי, אבל אולי זה טבעי לא טוב. איי, איי, איי. אז עכשיו, או שאני טבעי, ואני גולש למחוזות אפלים, לפעמים, או שאני מחזיק ישר, אבל אני לא טבעי. הורס את עצמי. מה לעשות? כיוון שהטבע מצד עצמו, מצד עצמו, הלימוד, התורה, כן, אבל לא הטבע. זרום, זה נקרא. אינו בא להסתכלות והבחנה, הרי החטא מוכרח מצד זה. אם אני טבעי, לא ייתכן שלא החטא. ואם אני לא טבעי, זה לא מה שהוא רוצה, מה נהיה כולנו? נזירים. נזירים זה הדרכת מעבר. נזיר זה זמני וכן הלאה, זה יחידים, זה לא הדרכת האומה. אם כן, החטא מוכרח.
זה דומה למה שראינו בעסקה הקודמת. אבל זה מחוזק על ידי התביעה להיות טבעים. ואין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב לחטא. לא ייתכן אדם שלא יחטא. הבעיה היא, חוטא, חוטא, מצטבר, מצטבר. לא יכול להיות שלא תתלכלך. לא יכול להיות. כמה שתשמור, נוגע באוכל, נוגע פה, נוגע שם. הבוגדים, לא, הצוואר נעשה שחור. אבל למה נעשה שחור? לא מרחתי שום דבר. יש אבק באוויר, יש זיעה, אתה לא יכול שהבוגדים לא יתלכלכו ושהגוף לא יתלכלך. אז מה עושים? הוא ביטול עצם טבעיותם של החיים, כדי שאדם בלתי חוטא, זהו עצמו החטא הגדול, היותר גדול, וכיפר עליו מאשר חטא לנפש. הנזיר, מקרים קורבן, חטא לנפש. אומרים, על איזה נפש הוא חטא? שהוא מתנזר. קל וחומר שם, בגמרא. ומה אדם? היושב בתענית נקרא חוטא, ומה הנזיר שהזיר את עצמו רק מן היין נקרא חוטא, שמזיר את עצמו מכל דבר, ודאי נקרא חוטא. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתחיה על פי הטבע הזה. הוא יכול היה לברוא טבע אחר. יכול לברוא אדם שלא צריך לאכול. או חוסך הרבה יצרים. ולברוא אדם שלא צריך להתחתן. יש לו ילדים לבד. יש בעלי חיים שלא צריכים להתחתן. הוא גם זכר, גם נקבה, הוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. אז כולם יהיו סוג אחד, יכול לעשות הרבה דבר. אבל על פי חוכמתו ורצונו, הוא ברא עולם כזה. אז הוא רוצה שנהיה כאלה. שנתחתן, שנאכל, שנשתה, שנשען. פעמים תמיד ישיבה, הוא מלחיץ את עצמו יתר על המידה. לא מדבר עבירות, עבירות אדם צריך להלחיץ את עצמו לחדול. אבל הוא לומד עוד, ומלחיץ את עצמו ועוד ועוד, אחר כך הוא מתפרק. לא. להשתדל ולהתאמץ, בוודאי. אבל לא להלחיץ את עצמו יתר על המידה. בספר חשבון הנפש של רבי מנדל מסטנו, ששיפחו מאוד הספר הזה, רבי ישראל סלנטר, הוא אומר, כשהייתי בישיבה, הייתי תמיד בשיעור שלחיץ את עצמו. בסוף הוא הגיע לפסיכולוג. וחזר, מצב לא טוב. מה היה אחר? הוא לא ילחיץ את עצמו. והתקדם, נעשה תלמיד רחם. וכתב אפילו ספר נפלא בלמדנו. מתהלך, את הרע צריך לחדול מיד. אתה נידון למוות. אומר השופט, על רצח. רגע, אני משתפר. פעם הייתי הורג אחד כל יום, עכשיו אני רק הורג אחד בשבוע. לא, אם אני אלחיץ את עצמי, לא יהיה טוב. בסדר, אני לא. מעכשיו לא תהיה לחוץ בכלל, נתלה אותך. ודאי רע צריך לחדול. אבל לטפס, מדרגות, מדרגות. לאט והדרגה, כמו סולם, בסביבה. נחזור לענייננו. על כן, התשובה מתקנת את הקלקול ומחזירה את העולם ואת החיים למקורו. דווקא בגילוי יצוד עצמיותם העליון, עולם החירות, על שם כך מכנים, שם השם אלוקים חיים. אז אדם, הוא צריך להיות טבעי, זה פתח למכשול, סתירה, תירוץ הסתירה, תשובה. התשובה מאפשרת לך להיות טבעי, ומאפשרת לך להיות צדיק. כמובן לכתחיל אסור לחטוא, אבל אם אתה חוטא, אפשר לעשות תשובה, התשובה מתקנת את הקלקול. אין עבירה. הבחורה אומרת, היא נפגש עם בחור, כן. נספר לו את כל הדברים הלא טובים והמושחתים שעשיתי ויצירותי. ואת עושה עדיין, לא עשיתי תשובה גמורה. נמחק!
אבל צריך להיות פתוח וגלוי. נמחק! אני לא מרמה אותו. נמחק! בכל זאת, תראי, גם הבחור שאת נפגשת איתו הוא כזה. וגם אמרתי לו, שלא יספר. מה, אתה יודע מי הבחור שנפגשת איתו? לא, אני לא יודע. כולם ככה. אז גם, מה, נמחק, נמחק. התשובה מוחקת. פעם היית מלוכלך. כן, אבל עשיתי מקלחת. לא משנה. פעם היית מלוכלך. מה מעשית עכשיו? כן? איך מידת הזהירות? איך מידת הזהירות? איך לא מבטלת את זה של החיים? לא, מידת הזהירות, הכוונה, לא לחטוא. האדם נברא כדי לא לחטוא. אבל יש פה סתירה. אסור לחטוא, צריך לנקוט בכל האמצעים כדי לא לחטוא. אבל בפועל אדם חוטא, כמו שאמרתי קודם. זאת המציאות, שאדם חוטא. ואם הוא רוצה לא לחטוא, אז הוא צריך להיות נזיר. אבל זה לא רצון השם. ולכן הוא במלכוד. ולכן הוא חוטא. אז מה יהיה? יש פה סתירה בין המציאות ובין השאיפה. תשובה. מחזירה את העולם, את החיים למקורו. מה זה המקור? נשמה טובה. חוש מוסרי טוב. דווקא על ידי, דווקא בגילוי יסוד עצמיותם העליון. כלומר, לעשות תשובה, זה לא יכפות על האדם דבר זר לו. אלא זה לגלות את העצמיות הפנימית שלו, שראינו פסקה הקודמת שהחוש המוסרי הפנימי תובע את הצדק ואת הטוב. לעשות תשובה זה לחזור לעצמיותו הפנימית. והחיים מרחיקים את האדם מעצמיותו. עולם החירות. התשובה נקראת בספר הזוהר עלמא דחירות. אחר כך הוא ידבר על זה בפעם, עולם הבינה, על מה זה חירות. לעשות תשובה זה להיות בן חורין. החטא הוא עבדות. התשובה היא חירות. מה זה חירות? נאמנות לעצמיות שלו. על שם, כך, מכנים שם השם, אלוקים החיים. הוא אלוקים של החיים. לא אלוקים של המוות. הוא לא בא להרוג אותך. זה אסור, זה אסור, אסור לאכול, אסור להתחתן. אסור לחיות, אסור לנשום, אסור, אסור, הכל אסור. אז זה הורג את החיים. לא, אלוקים החיים. חיה בחיים. לא חיים מושחתים, לא חיים מוגזמים, אבל חיים. חיים נורמליים. מה עשיתי רע שאני מתחתן, ושאני אוכל, ושאני ישן על מזרון? מה עשיתי רע? זה החיים. נכון, אלוהים חיים. הוא רוצה שתחיה בחיים. שמח שתחיה בחיים. וגם אמרנו בתורה, מלא הבטחות, ארץ זבת חלב ודבש. למה לא ארץ זבת תורה ומצוות? כן, גם תורה ומצוות, וגם זבת חלב ודבש. גם וגם, כן. אנחנו יודעים מה הטבעיות. אם האדם, הוא לא התקלקל, זה טבעי. אם הוא תינוק קטן, הטבעיות. אם לא, בשביל זה קיבלנו תורה. התורה היא מדריך טבעיות. זה טבעי, זה טבעי להתחתן, זה לא טבעי לאכול ביום הכיפורים, זה טבעי לאכול כל יום, התורה מסבירה. מה טבעי, מה לא טבעי. נכון? אני לא יכול לסמוך לגמרי על החוש שלי שיכול להשתבש. כמו שאמרנו בהתחלה, בהתחלה, האדם מאבד חושים. הוא חולה קורונה, אין לו חוש הטעם, אין לו חוש הריח. אז הוא גם יכול להיות חולה מחלה נפשית, לא מחלה מוסרית, והוא לא תואם, יכול להיות הרמב״ם בשמה הפרקים ברג ב', תואם את המאום התוק, ואת המתוק מה? אז בשביל זה יש תורה. לפני שניתנה תורה, באמת היינו מסתבכים קשות. חשבנו שזה טוב וזה רע. חשבנו שזה רע וזה טוב. אחרי שניתנה תורה,
יש לנו דרך. אומר חז"ל, משל, אדם שהולך בדרך, יכול ללכת לאיבוד. אבל הנה, הולך בלילה, הנה, מראה לו את הדרך, זה בסדר. כשמלוקים חיים. טוב, עד כאן. כן? יש קשר בין דימות לדימות? עוד פעם? יש קשר בין דימות לדימות? כן. התמימות זה ללכת על פי הטבעיות העצמית, הפנימית, הראשונית, נכון. לא נכון את שמה שלנו. עוד פעם? לא נכון את שמה שלנו.